אז איזושהי שאלת תוכן אולי, אני קצת התעניינתי בנושא של רפורמות וקראתי שבדרך כלל רפורמות נופלות, הן לא מצליחות, ויש לזה הרבה סיבות. והפעם אני מבינה שהרפורמה היא דווקא מבוססת על איזשהו תכנון מתמשך של המימוש, נכון? זה את רואה את הרבה? implementation, בוודאי. כן. בוודאי. אז זה לא רק זה. קודם כל הרפורמה הזאת היא מאוד evidence-based, זאת אומרת, היא לא ישבנו והחלטנו מה מתחשק לנו, אלא למדנו מה קורה במקומות אחרים בעולם, ראינו לאן הולכים, מה מצליח, מה לא מצליח, למדנו את התומת הוועדה, ישבה חצי שנה רק למדה. ועל סמך הלמידה הזאת בעצם בנינו את הדברים שלנו, ואז אמרנו גם, בכדי שזה יעבוד, זה לא מספיק שנגיד יש רפורמה, אלא צריך מיד לתת את הקביים ולעזור. ודווקא יולי תמירת הזאת שמרה מיד, כמו שהוועדה הזאת גמרה, מקימים ועדה חדשה ליישום. והיא גם עמדה על זה, שאני הייתי היו"ר שם, אני גם היה היו"ר פה, כי היא אמרה, אם אני אקים ועדה לגמרי, הטענה שלה הייתה בצדק, שאם היא תקים שתי ועדות שאין ביניהן זיקה, אז גם באימפלמנטיישן יהיה בעיה. ולכן היא אמרה, חלק מהאנשים שהיו בוועדה הזאת, יהיו בוועדה החדשה, ואני שהייתי יו"ר בוועדה של המתווים, אני גם היו"ר של ועדת היישום. וזה באמת יצר איזושהי רצף המשכיות, כי לא צריך היה הרבה לתווך, מהר מאוד הבנו גם מה צריך לעשות. ופתחנו את זה לאנשים, אמרו אנשים, תשאלו שאלות. התרוצצנו בלי סוף. אני פה במכון מופת נתתי כמה הרצאות, פורומים שהזמינו אותנו, למכללות הזמינו אותנו, לאוניברסיטאות, הזמנו לנו לוועדה לשמוע בעיות שיש, הסתייגויות שיש, בקשות שיש. עשינו יום עיון מאוד גדול, המל"ג עשתה יום עיון מאוד מאוד גדול בשביל להתניע את התהליך במעלה החמישה, וכל המוסדות להשכלה גבוהה היו שם ביום הזה. זאת אומרת, נעשו הרבה מאוד פעולות להסביר, לתווך, הוצאנו חומרים, עשינו באינטרנט, זאת אומרת, עשינו דברים בשביל להסביר למה זה חשוב, למה זה יותר טוב, למה כדאי לעשות את זה, למה זה, כל התהליך הזה הוא קריטי לנו, למדינת ישראל. וצריך היה להתגבר על לא מעט התנגדויות. קודם כל בגלל שלכל שינוי יש התנגדויות. דבר שני, תמיד היו כאלה סקפטים שאמרו, זה בין כל לא יצליח, אז בשביל מה לעשות את זה? היו כל מיני קולות שנשמעו, אבל גם המל"ג הייתה נחושה וגם שרת החינוך הייתה נחושה ללכת על הכיוון הזה, כי היה ברור שצריך לאפשר לקבל לכאן, לקבל להכשרת מורים יותר מורים, ומורים יותר טובים, ויש בזה פוטנציאל להגיד, להבטיח לך, לכתוב לך צ'ק פתוח שזה יצליח ב-100%, אני לא יודעת. אבל ממה שראינו, ממה שלמדנו ממקומות אחרים, יש לזה סיכוי טוב להתממש ברמה די גבוהה. גם אם לא הכל יתממש, רק חלק יתממש, זה כבר טוב. איזה מקומות יש להם תוכניות מקבילות לזה שכרגע מתפתח? אז תראי, BED כמעט אין בשום מקום בעולם יותר. ה-BET נגמר לחלוטין. הוא היה בעיקר במדינות מה שנקרא Commonwealth Countries, שזה אנגליה, סקוטלנד, קנדה, אוסטרליה, ניו זילנד. זה די נעלם במדינות האלה. כי הבינו כבר שמורה היום צריך בעצם BA ותעודת הוראה. או MT. זאת אומרת, כמעט, יש מעט מאוד מקומות בעולם שנשאר BED. למשל, בקנדה עוד יש BED, אבל את ה-BED מקבלים אחרי BA. זאת אומרת, עושים BA, ואחר כך עושים תואר בחינוך עם תעודת הוראה, זה ה-BED. אז אחרי שיש לך כבר BA. אז הדגם של ה-BED כבר בעצם די מיצה את עצמו לפני איזה 15-20 שנה, אבל אנחנו לא ביטלנו אותו. כי חשבנו שזה אפיק שקיים, וצריך לאפשר לו להמשיך להתקיים, ואפילו לשדרג אותו. יש אוכלוסיית תלמידים שזה יתאים לה. אלה שמחליטים מההתחלה שרוצים להיות מורים או גננות. הדגם של תעודת הוראה נמצא בהרבה מאוד מדינות, הרבה מאוד מדינות בעולם, אבל יותר ויותר מדינות, במיוחד מדינות ה-OECD, עוברות להם טיץ'. כי הם רוצים שלמורים שלהם יהיה תואר שני, רוצים לשדרג את המקצוע, ואז הם אומרים, במקום לימודי תעודת הוראה, תבואו ל-M-Teach. והיום יש לנו M-Teach בהולנד, בנורווגיה, בגרמניה, באוסטרליה, בארצות הברית, זאת אומרת, זה דבר שהולך ותופס יותר ויותר עוצמה. לכן לקחנו והצגנו גם את ה-M-Teach.
עכשיו, בהרבה מדינות יש גם מסלולים מקוצרים. למשל, בארצות הברית יש מה שנקרא alternative routes, שזה כל מיני תוכניות קטנטנות כאלה שבצ'יק צ'אק אתה נהיה מורה. זה לא רצינו, שבצ'יק צ'אק אתה תהיה מורה, אבל אמרנו, מי שנניח יש לו דוקטורט בפיזיקה, והוא רוצה לבוא להיות מורה, לא מוכרחה לתת לו את כל התוכנית של הכשרה להוראה, כי בן אדם הזה כבר עשה מחקר, והוא יודע הרבה מאוד דברים, ניתן לו תוכנית מקוצרת יותר. ואז לקחנו מוראים שמיניות אחרות עושים מה שנקרא accelerated programs, אבל הם במוסדות אקדמיים והם לומדים את הדברים החשובים, לא לוקחים קורס וחצי ונכנסים לכיתה. זאת אומרת, כל דבר כזה שאנחנו מציעים בעצם, ראינו שהוא קיים במקומות אחרים, ולמדנו ממה שקורה במקומות אחרים ובעצם הצלנו את זה אצלנו. מבחינה זו, זאת באמת רפורמה שהיא מעוגנת בדברים שמתרחשים בעולם כולו. ושם את ישראל בעצם במקום אחד עם מדינות מפותחות שעושות היום רפורמה בהכשרת מורים שלהם. ויש תורה, זה השפעת הגלובליזציה על איזשהו התפתחות פנימית. ואז מי שיזם את הרפורמה, מי היה? אפשר להצביע איזושהי קבוצה או שמישהו שבא, בואו נעשה שינוי. הרפורמה הסיומת הזאת, תראי, אני חושבת שהקטליזטור המרכזי לרפורמה הזאת היה דוח ועדת אופרת. שדוח ועדת אופרת בעצם, ואני התייחסתי לזה באחד המשקפים שלי, הוא אמר שצריך לעשות שינוי, לעשות יותר אקדמיזציה של ההכשרה להוראה. הוא דיבר על הנושא של הכשרת מורים, ואז המועצה להשכלה גבוהה בעצה אחת עם משרד החינוך החליטה שבאמת הגיע הזמן לטפל בבלגן הגדול הזה שיש לנו בארץ, ואני באמת חושבת שלוועדת דוברת הייתה תרומה טובה בנושא הזה. אז הקרקע פשוט הייתה בשלה לטפל בזה. ואז זה רפורמה טופ דאון. היא רפורמה טופ דאון, אבל כמו שאת רואה, ההחלטה היא טופ דאון, אבל המנגנונים הם בוטום אפ, כי הנושא של ועדת היישום הוא עובד בשדה. אנחנו מחוברים למוסדות, אנחנו עוזרים להם, אנחנו לא יושבים למעלה ומחכים, נו, נראה מה קורה שם. לא, אנחנו מושיטים יד, מושיטים עזרה, מייעצים, מפשטים, מתקנים. זאת אומרת, יש פה תהליך מאוד מעניין שמצד אחד הוא טופ דאון, מצד שני הוא בוטום אפ. וזה גם חלק מהסיכוי שבאמת אולי הרפורמה הזאת יותר תצליח מאשר רפורמות אחרות. תמר, תודה רבה. ממש נהניתי, ואני ראיתי גם המשתתפים נהנו מהמפגש. ואת אמרת שאת מ5:30 בבוקר על הרגליים. אנחנו מאוד מעריכים את הרצון שלך באמת לשתף את כולנו, רק שנייה, בידע וברעיונות וגם באופן חברתי. תודה רבה לך, בזה. תודה.